יש בנות שנהנות מאונס. השופט ניסים ישעיה. אז מה אם הוא מלקק אותה? יש לבדוק אם מדובר במעשה הנושא אופי מיני. השופט נתן נחמן. איפה היה אזור המפסעה? תדגים אילן. השופט צבי סיידן. לא כך מתנהגת עובדת שרוצה להדוף חיזור. צריך שניים נתן. השופט אופיר אלנן. לקרות גם לך ולכל אחד ואחת מכם. אתה לא חושב שצריך לשים לזה סוף? וגם לך. וזה על אחריותכם ועל אחריות החברה שאתם נמצאים בה. זה אחריות החברה שאתם נמצאים בה!